שלום חברים, זה אני, מתון. אם אני אראה לכם את הבית שלי, אני אעשה לכם האוסטור קטן. קודם בואו נתחיל עם המיטה של הכלב שלי, כן, זה הכל. אם אתם רוצים לדעת איפה הכלב שלי, הוא עכשיו בדיוק ישן, חמוד קטן. פה יש לנו את השולחן, יש לנו פירות, הכל טוב. יש לנו דברים, פה יש לו פה דברים, ברז, הכל, כל מה שאתם יכולים לחשוב שיש בבית. יש לנו נינג'ה, יש לנו כדורים של אבא שלי, יש את הכדורים של הכלב שלי והמשחה, כי הוא חולה הכלב שלי, גם אני. יש פה את המערכת לבית הספר שלי, יש לי בראשון חשבון שפה ספורט שפה, שזה היה אתמול, ושני מחשבים יש, ועדיין חבל שאני לא יכול ללכת כי אני חולה ואני חם ואני חלומרה. פה יש לנו את השירותים, סלאם, דבורים, ולמה הוא נושא, דקה. יש לנו גם את הכיור שעובד. כאן נגיד את זה. פה יש לנו את הארון שתמיד חשוך. את הארון שהדבר היחיד שיש פה שלי זה מוזר, אבל הדבר היחיד שיש פה שלי זה הנעליים, וגם יש פה את החרב ציפורניים של אמא שלי, שתראו יש לה לק, הרבה לק. יש לה הרבה לק ודברים שהיא עושה ציפורניים, ויש את החדר שלי שעוד מעט אנחנו מתקנים את המחשב שלי והמסך, ויש פה את המשחקים שלי, זה, ויש פה את זה ואת השירותים. ביי.